היום אני עושה סרטון על פחד מדחיות. וואי, הסרטון גם אם אני אראה אותו. תודה רבה, אז אני אשלח לך אותו. שלום חברים וברוכים הבאים לעוד סרטון יוטיוב שלי, שהוא שלי, ורק אני מדבר ואף אחד לא יכול לקטוע אותי. זה הדבר שאני הכי אוהב. היום אנחנו הולכים לדבר על פחד מדחיות. יש לי חבר שהוא מפחד להתחיל עם בחורות. הוא יכול לראות בחורה שהיא ממש מוצאת חן בעיניו, והוא לא רוצה ללכת ולהתחיל איתה, כי הוא מפחד שהיא תדחה אותו, שתגיד לו לא, אני לא בעניין, היא תשקר שיש לה Oh my god, I have a boyfriend. ויש אנשים שזה ממש קשה להם. אז היום אנחנו הולכים לפתור את זה. איך לא מפחד מדחיות? לפני שאני מתחיל, אני רוצה שתעקבו אחריי ביוטיוב, בטיקטוק ובאינסטגרם. אני מחכה. Go do it. אתם הולכים מיד לעקוב אחריי, כי אתם מאוהבים בי קשות. אז פחד מדחיות. באיזשהו מקום תמיד פיחדתי, הייתי מאוד פרפקציוניסט, תמיד פיחדתי שישימו לב שאני לא מושלם. מבחינתי זה היה או הכל או כלום. עד היום יש לי את הקטע הזה של או הכל או כלום. תמיד פחדתי שאנשים יראו את הצד הלא טוב שלי. וככל שגדלתי, התחלתי להבין שזה נראה לי הדבר שהכי קל לאהוב בבני אדם, כמה שהם vulnerable, כמה שהם פגיעים, הפגיעות שלהם הופכת אותם לבן אדם. הרבה פעמים אנשים שואלים אותי, מה, לא קשה לך עם כל הלא שאתה מקבל באודישנים? את האמת שאנחנו לא מקבלים דחיות, אנחנו פשוט לא מקבלים תשובה שכן. היום כבר לא מקבלים לא, פשוט לא מקבלים כן. ואז אתה אוטומטית מבין שלא התקבלת. אני חושב שאנחנו צריכים לאמץ איזשהו מיינדסט חדש. מה שמגיע לנו, יהיה שלנו. אני שיחקתי בסרט שנקרא מולדת, לדוגמה שהתחילו לצלם עם שחקן אחר בכלל. צילמו שבועיים, היה סכסוך בינו לבין הבמאית, פיטרו אותו ולקחו אותי. אני לא למדתי משחק ולא היה לי סוכנת, איכשהו הגיעו אליי, וכשאני עשיתי אודישן היה 100 אנשים בתור. יכלתי להגיע ולהגיד, לא, אין לי סיכוי. אין לי סיכוי מול 100 האנשים האלה שלמדו משחק, שמשחקים בבית לסין, בבימה, בקאמרי, כולם משחקים במקומות הכי גדולים. בסופו של דבר אני קיבלתי את זה. למה? לא כי אני יותר טוב מהם, בגלל שהתפקיד הזה נכתב בשבילי. אני באמת מאמין בזה, ואני מאמין בזה לכל דבר. אם אתה מתחיל עם בחורה, תחשבו על זה בגלל. אתה רוצה להתחיל עם בחורה, את רוצה להתחיל עם בחורה, אתה רוצה להתחיל עם... לא אכפת. איך זה לך הקטע של ויאנה? Non-binary people of all gender appropriations and the pronouns, everyone is included. אתה רוצה להתחיל עם מישהי, מה תפסיד אם היא תדחה אותך? מה אתה מפסיד? אם יש לך באמת, אם תפתח באמת ביטחון עצמי, ותהיה בטוח בעצמך שאתה שווה משהו, ותהיה בטוח בזה שאם בחורה לא רוצה אותך, זה לא בגלל שאתה לא שווה, זה בגלל שזה לא מתאים. כשאני עושה אודישן ולא מקבל תפקיד, אני אומר לעצמי, זה לא בגלל שאתה לא שחקן טוב, אתה שחקן מעולה. זה פשוט לא הוויז'ן שלהם, זה פשוט לא מתאים, זה כמו דייט ראשון שלא מצליח. זה לא אומר שאתה לא בסדר, או שאתה לא טוב, זה פשוט אומר שזה לא זה, זה לא אשתך, זה לא אשתך לעתיד. ועוד יותר מזה, ואם זאת אשתך לעתיד, ולא התחלת את הכפיחת לי שהיא תדחה אותך, אתה מפסיד פה את אשתך לעתיד, ביץ', סליחה. לכן אני חושב שאנחנו חייבים לזכור, מה ששלנו שלנו, ואנחנו חייבים ללמוד לקחת chances. אחרת אנחנו מפסידים הכל. אז פעם הבאה שאת רואה בחור שאת רוצה, אל תפחדי להתחיל איתו, כי אולי הוא לא ירצה אותך. כי מה אם הוא כן ירצה אותך? ואם הוא לא ירצה אותך, זה לא אומר כלום עלייך. ואם את מפחדת מהדחייה, בסופו של דבר יכול להיות שזה חוסר ביטחון עצמי, וזה משהו שצריך לעבוד עליו. אני לדוגמה לא מדבר לעצמי לא יפה. החלטתי לפני איזה חצי שנה, שאני לא נגיד, אני מסתכל במראה ואני לא אוהב את מה שאני רואה, אני לא אומר שאי הוא מכוער. לא. כי אם חבר שלי לא היה נראה במיטבו, בחיים לא הייתם מן החבר, אי הוא אתה מכוער. אז למה שאני אדבר ככה לעצמי? אז זה משהו שמשפר את הביטחון עצמי, אני מדבר לעצמי, אם אני מסתכל במראה ואני לא אוהב את מה שאני אומר, חיים שלי, אתה נראה פחות טוב מבדרך כלל, אבל בדרך כלל אתה נראה טוב. אז מחר אתה תראה טוב יותר. משהו שמפתח לי את הביטחון. לספור 3 דברים בעצמי שאני כן אוהב. עד שאני נכנס לחדר, זה מה שאני זוכר. זה התודעה שלי, אני בתודעה של אני שווה הרבה. אני לא בתחרות עם אף אחד, אבל אני שווה הרבה. אז אם אני רואה מישהי שאני רוצה להתחיל איתה, אמין מאוד, ואני לא מתחיל איתה כי אני מפחד שהיא לא תרצה אותי, זה לא קורה. זה לא קורה. פשוט מתחיל, ואם היא לא תרצה אותי, אז הכל טוב, אבל זה לא מתאים, זה לא אומר שאני לא שווה משהו, זה אומר שזה פשוט לא מתאים, היא לא רוצה אותי, הכל טוב, מותר לה לא לרצות אותי. אני לא חייב להיות רצוי בידי כולם. יש מספיק לגן 90%. בקיצור, אני מקווה שהצלחתי להבהיר את הנקודה הזאת, אני אוהב אתכם ציבור. תעדכנו אותי אם הסרטון הזה השפיע עליכם באיזושהי צורה, ואם זה עזר לכם בחיי היום-יום שלכם, תעדכנו אותי בתגובות על מה הייתם רוצים שאני אעשה סרטון להבא, ונתראה בסרטון הבא.